היבטים צבאיים אינם היחידים המשפיעים על תחושת הביטחון שלנו. מדד הביטחון הינו פרויקט מחקרי הבודק עד כמה נשים מרגישות בטוחות בתחומים שונים בחייהן. בערב שהתקיים לאחרונה בחיפה, הוצגו ממצאי מחקר על הקשר בין דיור לביטחון. המדינה הלכה לאט לאט והפריטה את כל הנושא, ובעצם העבירה את האחריות לדאוג לבית אל האנשים עצמם. אפשר לראות את זה בכל מיני תהליכים, גם בזה שיש פחות ופחות דיור ציבורי, אבל גם אפילו בעניין של משכנתאות. פעם היה אפשר לקבל חלק מהמשכנתה מהמדינה, היום אפשר לקבל מהמדינה 70,000 שקל. רק לרבע הנשאלות במחקר יש דירה בבעלותן. ככל שהאישה מגיעה מרקע סוציו-אקונומי נמוך יותר, כך תחושת הביטחון שלה נמוכה יותר. אומרת לנו, נינה, עליתי לישראל כשהייתי בת 50, שנתיים לאחר מכן קניתי דירה. הייתי מאגרת, אמא חד-הורית, לא היה לי כסף להון התחלתי. אז לקחתי משכנתה ל-25 שנים. דאגתי כל הזמן, מה יקרה אם אני אהיה חולה? איך אני אוכל לשלם את זה? לא הבנתי דבר באחוזים, וכשהגעתי לאחרונה לבנק, גיליתי שאחרי 13 שנים של תשלום משכנתה, החוב שלי עדיין גדול יותר מהסכום ששילמתי. המחקר עסק גם בנשים פלסטיניות וגילה נתון מדאיג, על פיו 67% מהנשים הפלסטיניות מפחדות שיאבדו את ביתן כתוצאה מהמצב הפוליטי. למרות שהאדמה שלנו וזאת זכותנו, באים זרים שאין להם קשר לאדמה ומאיימים עלינו בהריסת הבית. קיבלנו עוד חוזרות ונשנות בדבר ההריסה. אנחנו חיים בפחד מתמיד. אני לא מצליחה לישון בלילות. כאשר הילדים שומעים קולות של המטוסים, הם מפחדים וחושבים שהמטוס מגיע במסגרת מבצע להריסת הבית. החוקרות העלו את הצורך בפתרונות מצד המדינה נוסף על פתרונות אישיים וקהילתיים שחלק מהאנשים נאלצו לייצר לעצמן.